שלום חברים, סרטון זה, השני בסדרת תורת הזמן בתורה, נפתח בטענה שהעמודה היחידה בהיכל הזמן שכל נתוניה מפורשים או מתבררים בחישוב פשוט, עמודת כל ימי חייו, היא מבנה שמשי מושלם, מתוכנן להפליא, של נתוני שנות חיים. שוויון 365 שנות חיי חנוך, המובלט ברשימה הגנאולוגית-כרונולוגית הראשונה בדרך הצגתו החריגה, לכפולת ימי הקפת הארץ את השמש, ושוויון 438 שנות חיי ארפחשד, ראשון אישי עידן צאצאי נוח ושם, והדורות שלאחר המבול ל-365 פלוס 73 שנים, הם הכוונה ראשונה בתורה לכך. פער חצי השנה מכפולה שמשית ב-912 שנות חיי שת ו-110 שנות חיי יוסף ומכוון נוסף. שוויון כלל 13,322.5 שנות עמודת כל ימי חייו למכפיל ומוכפל שמשיים, 36.5 כפולות של 365, מקטין את הסבירות למקריות זיקת הנתונים למחזור השמשי, וריבוי קבוצות משנה שמשיות בנתוני העמודה מקרב לוודאות את טענת תכנונה ושלמותה. להלן דוגמה אחת לחלוקת נתוני עמודת כל ימי חייו לכפולות שמשיות. 930 שנות חיי אדם פלוס 895 שנות חיי מהלל, הראשון והחמישי בשושלת ההנהגה, 1825 שנים. 912 שנות חיי שת, ועוד 913 שנות חיי פלג, ראו, סרוג ותרח, 1825 שנים, בשני נתוני פער של חצי שנה מ-912.5 שנים. 1387 שנות חיי נוח, יצחק, יעקב ויוסף, השוות ל-19 חמישיות של 365, ועוד 438 שנות חיי ארפחשד, 1825 שנים. 460 שנות חיי נחור, אברהם ולוי, ועוד 270 שנות חיי קהת ועמרם, 730 שנה. 243 שנות חיי אהרון ומשה, ועוד 487 שנות מועדי המקדש, עד קץ עבודות הבנייה, 730 שנה. ועוד 365 שנות חיי חנוך, השביעי ברצף הדורות, לקבוצה זו 1825 שנים. ב-20 נתוני היסוד עד כאן, ועוד 487 שנות מועדי המקדש, עד לקץ הבנייה, 7 כפולות שמשיות, העולות ל4 כפולות של 1825 שנים, וביחד 20 כפולות של 365 שנים. לאנוש, ירד, מתושלח, למך, שלח ועבר 4,510 שנות חיים משותפות, ועוד 600 שנות חיי שם, בנתונו העגול והחריג, 5,110 שנים, ממוצע של 730 שנות חיים לשבעה אלה, ללא השנתיים של שם. נתון החיים הנוסף בעמודת כל ימי חייו, 910 שנות חיי קינן, שביחס למחזור השמשי יכול להתחלף עם 180 שנות חיי יצחק, ועוד השנתיים החריגות של שם מעמודת כל ימי חייו, ועוד חצי שנת מועדי המקדש המפורשים, הנשלמת בחנוכת המקדש, 912.5 שנים,
חצי של 1825 שנה. שלמות עמודת כל ימי חייו השמשית, ומכאן שלמות היכל הזמן, כנגזר משוויון 26,645 שנותיו, לכפל 13,322.5 שנות עמודת כל ימי חייו, היא תנאי מוקדם לחשיפת קיומו של היכל הזמן, שעה שחריגות הנתונים מסך שמשי הן דרך לחשיפת סודותיו. בשנתיים וחצי המתניידות מהחישוב למעלה, למשל, ממירות השנתיים מנתון שם את 600 שנות חייו ל-602, ומכפולת 5-10 לכפולת 7, שתי הכפולות השכיחות בטבלה. חצי שנת מועדי המקדש, באחרון נתוני הטבלה, והיחיד הקצר משנה, מייצגת את הפער שבין ראשי השנה המתחלפים בתורה בחילוף העידנים, כנגזר מהתמשכותה מראש החודש הראשון, ראש השנה מיציאת מצרים, ועד לחנוכת המקדש בחודש השביעי, ראש השנה בעידן האבות. היות חנוך שסך שנות חייו מכוון למבנה היכל הזמן, גם השביעי באישי עולם, נתון סידורי שקודש בפתח התורה, ובהקשר לזמן, היום השביעי, סך אישי היכל הזמן, 28, ושכיחות הכפולה 7 בנתונים, הובילו לחלוקת נתוני עמודת כל ימי חייו לשביעיות, ולבחינת יחסם ויחס השביעי מכל קבוצה למחזור השמשי. חלוקת נתוני היסוד החציונית היא שמשית. לכפל השבעה הראשונים עד לעבר 10,512 שנות חיים, ולכפל השבעה הבאים למין פלג, בהתאם למדרש שמו, כי בימיו נפלגה הארץ, ועד למשה, ועוד 487.5 שנות מועדי המקדש, 2,810.5 שנות חיים, אך סיכומי השביעיות אינם שמשיים. ובדומה לכך, משכי חיי השביעיים, נוסף ל-365 שנות חיי חנוך, השביעי הראשון, שוות 464 שנות חיי עבר, ועוד 120 שנות חיי משה, לכפולה שמשית, 584 שנים, אך 180 שנות חיי יצחק, וסך כל 1,129 שנות חיי ארבעת השביעים, אינם שמשיים. שעה שהתוצאות השמשיות בחלוקות אלה תומכות בטענת השפעת המחזור השמשי על נתוני היכל הזמן, ובהמשך בחינתם, מורות החריגות כי גם למחזור הירחי השפעה על נתוני היכל הזמן. הכוונה ברורה לכך, ואישוש לחשיבות השביעי 7 בטבלה, תימצא ב-1416 שנות חיי השביעייה השלישית, למין פלג ועד יצחק. סך ירחי הנחלק, ובמבנה מקראי מוכר של 3 ו4, לשני סיכומים ירחיים שווים, 708 שנות פלג, ראו וסרוג, ו708 שנות נחור, תרח, אברהם ויצחק. לבירור ההנחה שבעמודת כל ימי חייו, המושלמת שמשית, משולב גם המחזור הירחי, כמתבקש מהזכרת המאור הקטן, הירח, כאמצעי לקביעת מועדים, לצד השמש, בפרשת הבריאה הנשלמת ביום השביעי, נעיין בסיכומי נתוני השביעיות. 5,879 שנות חיי השביעייה הראשונה, חסרות 34 שנים, ל-81 חמישיות של 365,
וב-4,633 שנות חיי השביעייה השנייה, עד עבר, 34 שנים נוספות ל-63 חמישיות של 365. התנודתיות, 34 שנים, היא נתון מתווך בין כפולה שמשית, 438, ליריחית, 472 שנים, וחסרה 2.5 ל-36.5 שנים. 1416 שנות פלג עד יצחק הן כפולה ירחית, החסרה 44 שנים ל-20 כפולות של 73, ו-1394 וחצי השנים האחרונות, סך 907 שנות חיי יעקב עד למשה, ועוד 487 וחצי שנות מועדי המקדש, יתרות ב-44 שנים ל-18 וחצי כפולות של 73 שנים. תנודתיות 44 שנים כאן שווה ל-4 כפולות של 11 שנים. שוויון 78 השנים התנודתיות בשביעיות ל-73 ועוד 5, כפל 2.5, ול-59 פלוס 19, כמחזור המתוני שהתפרש בהמשך, תומך בטענת השילוב השמשי ירחי המכוון בנתונים, וקישור 2.5 המתניידות לכך.